ويخليه يخليك. يموت يتوفى سبون. انا لا اخلى. لا. شو لا يتفوس بون اعسله له لا. لا يتفوس تاكرش، نريمه تو كفو. حكي עוד קצת. הנה, אני ארים אותו מהיד הזאת. רגע. עד שחרר, עד שחרר. יאללה, מה אמרת? תעני, תעני את הרגל שלך, בואו נשאר אותי למעלה עכשיו. אין לי כוח. מוכן? תעשה מאמץ, תנשום לאט לאט. שנגיד אחד, שתיים ו... תקחום פיצה. תקחום פיצה למעלה. כל הכוח שלך, תחשוב אם לא אתה מת עכשיו. תגיד לי מתי אתה מוכן, לאט לאט. מוכן? מוכן. אחד, שתיים, יאללה, ביחד, הופה! עוד טיפה? לא יכול. מה לא יכול? רגע, רגע, תחזיק אותו ככה. נו. בסדר, תחזיק אותו. חכה. תקשיב מה נעשה, יש לי עוד רעיון. רגע, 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 לא, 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 לא. תן לי את זה. לא, אני מחזיק אותו, לא אשתחרר. נו, אתה רוצה מהכתף? תרים אותו מהכתף. לא מהכתף, מהרגל. את הרגל, נו! רגע, רגע, עצור אני אצלך. מה, מה? תביא את הרגל, תביא את הרגל. איך, זה לא יקרו לעבור. נו, יפה, היי, וואה. לאט לאט, לאט לאט, שלא תיפול, אה? לאט לאט, שלא תיפול. אתה בסדר? בסדר? יאללה. ليش ما؟ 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 لي